פתיחת מחברת באופן מקומי בעזרת OneNote 2016. כדי לפתוח את מחברת הכיתה במחשב המקומי, יש ללחוץ בארוך ב-OneNote. כדי לאשר מעבר ליישום, לחץ Yes. לאחר שהמחברת נפתחה במחשב המקומי, לחץ על תפריט מחברת כיתה להצגת הכלים המתאימים. בתפריט זה נוכל לבצע את הפעולות הבאות: להפיץ עמוד שנוצר במחברת הכיתה למחברות התלמידים, להפיץ מקטע במחברת הכיתה למחברות התלמידים, להוסיף ספריית תוכן למחברות התלמידים, לזכור עבודות שהופצו לתלמידים ובדיקת התשובות. ניתן ללחוץ ליצירת מחברת כיתה חדשה. ניתן להוסיף או להסיר תלמידים. ניתן לנהל את כל מחברות הכיתה באייקון זה. ניתן ליצור חיבור בין המחברת כיתה לבין מערכת ניהול למידה אחרת. ניתן ללחוץ ולקבל הסברים מפורטים באנגלית לגבי השימוש במחברת הכיתה.